שבת אנחנו נקרא את פרשת החודש. השבת זה ראש חודש ניסן. על ניסן כתוב בתורה, החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון לחודשי השנה. כאילו בראש העיקר החשוב. יש בבני סוף סוף גם כן המילה אביב. ניסן נקרא חודש האביב. הקדוש ברוך הוא אמר לנו שנעשה חודש העיבור כדי שתמיד ניסן נשאר בחודש האביב. אביב זה מלשון אב י"ב חודשים. אב י"ב חודשים. זה אותו משחק כמו שיותר כתוב במפורש, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, שזה הראש והיסוד. אז הם אומרים גם המילה אביב, אב ל-י"ב חודש, שזה ניסן חודש. ופה נשאל שאלה חשובה מאוד. למה זה בין הזמנים? לא לומדים באופן רשמי. לומדים, אבל לא באופן רשמי. אם זה חודש כל כך חשוב, מדוע דווקא יצא משמיים שזה החודש, החופש הכי ארוך שיש בישיבות, מראש חודש ניסן עד ראש חודש אב? מה פתאום? הרב אברמסקי היה מאוד מוטרד בין הזמנים. כל פעם שהיה חופש בין הישיבות, בין הזמנים, זאת אומרת, אנחנו תכף נתקן את המילה חופש, בין הזמנים ולא חופש. אבל בסופו של בני אדם זה חופש. החופש הכי ארוך בישיבות זה בדיוק בניסן, חודש שלם. החופש השני זה באב, אבל זה מתשעה באב אילך עד ראש חודש אלול, וערב ראש חודש אלול כבר נמצאים בישיבות. מה קרה כאן? והרב אברמסקי היה פוחד תמיד, אומר שבזמן הוא רגוע יותר, יש זכות התורה. בין הזמנים שאין מסגרת, הוא מוטרד. אבל אני מוכרח לספר לכם כמה דברים חשובים שצריך פה לעשות סדר במחשבה שלנו. לפני הרבה שנים הייתי משגר בישיבה, ותמיד כששבת ראש חודש, כי זה היה כשנה כמו השנה, שבת ראש חודש, אז אנחנו כבר מתכוננים לנסוע הביתה, אז כל השבוע היה פגוע כבר, כל היה עם כל המתח הלימודים שצריך להיות. באתי לרב שך, אמרתי לו, הרב, תאריך את הזמן. דווקא ראיתי בעיתון שיש ישיבות שהאריכו את הזמן ביום יומיים כדי שזה לא יקרה. על כל פנים, באתי לרב שך, ביקשתי ממנו להאריך את זה עד יום ראשון. הוא אמר לי, לא. לא, בין הזמנים לא נוגעים, לא משנים את הסדר. לא. יום אחד, במחנה קיץ באמריקה, יש גם כן שעות של משחקים, של, אני יודע, פעילות גופנית. בא הרב באותם שעות וביקש מהרב קמנצקי רשות לתת שיעור בתורה. אמר לו, לא, עכשיו זה שיעור פעילות גופנית. לא מערבבים את הדברים. חשוב שנשים לב, על זה אני רוצה היום לדבר על זה. ראשית כל צריך לדעת, פרשת השבוע זה פרשת ויקרא. מה כתוב ברש"י? ויקרא אל משה, אומר רש"י, הכל הולך ומגיע באוזנה וכל ישראל לא שומעים. יכול אף להפסקות, הייתה קריאה. הייתי חושב שגם בשביל הפסקה יש קריאה. בא להגיד לי לא, לדיבור, וידבר, לדיבור הייתה קריאה ולא להפסקות. איזה מילה בניה יש, המחשבה שלי, שהקדוש ברוך הוא יקרא לו באופן מיוחד לעשות הפסקה. האם זה לא אומר לנו פה משהו שצריך הפסקות? רש"י שואל גם כן, מה היתר ההפסקות משמשות? מי צריך את ההפסקה בכלל? ניתן רווח למשה להתבונן בין פרשה לפרשה. וכן, בין עניין עניין, קל וחומר, לאדיוט הלומד מן האדיוט. שימו לב מה שאני מקריא לכם את רש"י. רש"י אומר, יש מקום לשאלה אולי, הקדוש ברוך הוא גם צריך לקרוא למשה להפסקה. ורש"י שואל, לא, זה לא, הפסקה לא, אבל בכל זאת יש שם אמינה, שרש"י צריך להסביר שזה לא ככה. אבל מה ההיגיון שבכלל לשאול את השאלה הזאת? רש"י גם מסביר, מה צריך את ההפסקה? צריך את ההפסקה. ההפסקה להתבונן. בחברון הייתה אמירה פעם, אמירה מאוד חריפה, מאוד מאוד חריפה. הם אומרים על בחור, מאיפה ידע ללמוד? הוא כל הזמן לומד. אתם שומעים את המילה החריפה הזאת? אין לו זמן להתבונן. אין לו זמן להתבונן. הוא כל הזמן לומד, אז מאיפה ידע ללמוד? זאת אומרת, ואני אסביר לכם עוד יותר חריף. אנחנו, בבחינה מסוימת, מסכנים. כתוב בגמרא, כלי ריקן מחזיק. בנוהג של בשר ודם, כלי ריקן מחזיק, כלי מלא לא מחזיק. בנוהג של הקדוש ברוך הוא להפך.
בלב חכם נתתי חוכמה, כמה שיותר מלא, אז זה מתמלא יותר. זה אצל הקדוש ברוך הוא, אצל בשר ודם. היה בישיבות, שבמלחמת יום כיפור זה היה בסוכות, ויום כיפור התחיל ביום כיפור, וזה היה הזמן של בין הזמנים. ביטלו את בין הזמנים. מה קרה? סוף הזמן של הלימודים היה רוס לגמרי, לא היה בין הזמנים. רואים מכאן שבאמת צריך גם את בין הזמנים. את המנוחה, אצלנו אין חופש, יש בין הזמנים. וזה חשוב מאוד שנשים לב להבדל. חופש זה פירוש הדבר פריקות עול, אין משמעות, זה לא ככה. בין הזמנים זה זמן, זה גם זמן, בזה אני רוצה עוד להסביר מה הרעיון של בין הזמנים. זאת אומרת, יש נחיצות. רש"י אומר, שהייתי חושב שגם להפסקות יש קריאה. אומר לא, להפסקות אין קריאה, אבל זה מספיק חשוב כדי שאנחנו נדבר על הנושא הזה. כשהתלמיד של ירמיהו ברוך בן נריה הכין את עצמו להיות נביא, הכין את עצמו היה אותו במדרגה ראויה להיות נביא, אז הוא לא קיבל את הנבואה בגלל שהנבואה ניתנת לדור, ואם הדור לא בסדר, אז הנביא גם לא מקבל את הנבואה שלו. הוא בא לבטענות הקדוש ברוך הוא, בספר ירמיהו כתוב, יגעתי בהנחתי ומנוחה לא מצאתי. מנוחה זה רוח הקודש. מנוחה כן, הפסקה גם כן יכולה להיות, זה זמן להתבוננות, לא חופש. חופש זה טעות. והמתים חופשי כמו חללים. יש הבדל בין חופש לבין הפסקה לבין מנוחה, שאדם צריך את זה. ובמיוחד, אנחנו אנשים קטנים, זקוקים לבין הזמנים, זקוקים לבין הזמנים. ראינו, כשלא היה בין הזמנים, היה נזק אחר כך לזמן. ואולי זה הכוונה של הרבשך. הרבשך לא הסכים להוסיף אפילו יום אחד. מבין הזמנים. לקח לגרוע מבין הזמנים. לא כולם מסכימים איתו, רב חץ קדם משתן היה משתדל שלא יהיה בין הזמנים. אבל אני מדבר מה ש... הבאתי לכם דוגמה משני מחנכים חשובים מאוד, הרב קמנצקי והרב שך. הם טענו שצריך להיזהר, לא לערבב את הדברים. אני רוצה איתכם ללמוד סוגיה. יש סוגיה עיוור, מה דינו של עיוור? אם עיוור חייב במצוות, העיוור לא חייב במצוות. זה לא דבר פשוט, זה לא מוסכם. אבי יוסף היה עיוור, אבל הוא היה אמורה. היה אמורה חשוב, אחד ממעבירי התורה לדורות. הוא היה עיוור. בהתחלה אמר רבי יוסף, אם מישהו יבוא ויגיד לי שההלכה היא שעיוור לא חייב במצוות, אני אעשה חג. למה? אני לא מצווה ועושה, ואני עושה. אני מתנדב, אני לא חייב, ואני עושה. עד שהוא שמע שהגמרא אומרת להפך, גדול מצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה, אמר, אני אעשה חג הפוך. זאת אומרת, יש פה שני צדדים חשובים שמצד אחד הוא רצה לשמוח, כשאמרו שהוא חשב שההלכה אולי תהיה שעיוור פטור מן המצוות, וממילא הוא מתנדב ועושה את המצוות. ואחר כך הוא אמר לא. בתוספות מסביר למה גדול מצווה ועושה, בגלל שיצר שלו יותר. אנחנו ננסה קצת להבין את הסיפור הזה. ראשית כל אני אספר לכם עוד סיפור. זה רק בגמרא יש את הסיפור הזה, אני אספר לכם סיפור מהמציאות. אחד התלמידים בדבר ירושלים לפני הרבה שנים, בא אליי יום אחד, ושאל אותי פשר הדבר. שאל אותי לפשר דבר, מה קרה? יום אחד הוא נסע באוטובוס, אישה זקנה ביקשה ממנו שיקח לה את המזוודות הביתה, יעלה את זה, ירדו ביחד כנראה באותו תחנה, שאם הוא יכול לקחת את המזוודות אליה הביתה. הוא עשה את זה בשמחה גדולה. לקח את זה ושמח שמחה גדולה. הוא בא אליי ושאל אותי, מה קרה? אמא שלי הולכת, שולחת אותי להביא מה קולט משהו, אני עושה את זה, אבל לא נעים לי. אני מוכרח לעשות את זה. אני עושה את זה, אבל אני לא מעוניין לעשות את זה כל כך. פה שמחתי שמחה גדולה. מה ההבדל? אני לא רוצה להגיד שפה זה מקרי, פעם אחת אדם יכול להתלהב מפעם אחת, ופה זה דבר רוטינה, שגרתי, יום יום, זה בדרך כלל מאיית את האדם. לא מתוך חיוב. אמרתי לו, אתה זכית להבין עכשיו את מה שהגמרא אומרת, גדול המצווה ועושה ממי שמצווה ועושה. פה התנדבת, הרגשת טוב, אתה מתנדב. פה מכריחים אותך, אמא מכריחה אותך, אפילו שהיא לא מרביצה לך עם הקן, אבל אתה חייב מבחינה מוסרית, אתה מרגיש מחויבות.
זה עכשיו אמרתי לו, כעת אתה הבנת מה שחזר לומרים. גדול המצווה ועושה יותר ממי שאני מצווה ועושה. זה היה סיפור שאני לימדתי אותו את הנקודה הזאת. גדול המצווה ועושה. אמא, רשת כל, אני חייב לעשות. אם אמא שולחת אותי למקולת, אני חייב. האישה הסקנה הזאת שביקשה ממני, אני לא חייב לעשות לה. אני יכול להגיד לה, להתחמק או מה. אז הרגשתי טוב, גם אני יכול לתפוח על השכם, אני ילד טוב. אני עשיתי משהו טוב, אז זה נותן לי גם כבוד עצמי, אז זה מעליב אותי יותר. על כל פנים, אני רוצה פה ללמוד אתכם את הסוגיה הזאת, אני חושב שזו סוגיה מאוד חשובה. זמן ומסגרת. בין הזמנים זה בלי מסגרת. יש עניין גדול לדעת, יש שניים שלא רוצים מסגרת, שאין להם מסגרת. אדם גדול זה פושע, אבל הבדל גדול מאוד. הפושע רוצה לשבור את המסגרת. האדם הגדול הוא מעל המסגרת. הוא רוצה לשמור את המסגרת, אבל הוא מעל המסגרת. למה היא נפקה מינה? קרה גם דברים כאלה. בדרך כלל בישיבות אנחנו מקפידים שהסדר יהיה מסודר. היום כבר לא כדלא שייך כמו, כמו שהיה בכל תורה בזמני. בכל תורה בזמני, מישהו היה מאחר דקה, המשגיח היה עוד את השור. מה זה? למה לאחר? דקה. כמו שבאמת, בעבודה גם כן, אתה מכניס את הכרטיס, אם אתה מאחר כמה דקות, אתה מרגיש שזה לא בסדר, או שהכרטיס אומר לך שזה לא בסדר. אנחנו בישיבות היום יותר חופשים, פחות מרגישים את המסגרת. בזמני, זה הכל תורה, זה היה יוצא גרמניה, מגרמניה אתם יודעים מה זה הדיוק, הדקדקנות. לפעמים אנחנו חשבנו שזה דקדוקי עניות, אבל זה לא פשוט כל כך, זה לא כל דקדוקי עניות. אנחנו למדנו סדר. והקפידו על הסדר, למשל בליל שישי היינו לומדים כמעט כל הלילה או חצי לילה, אחר כך לישון ביום שישי, זה כבר היה שאלה אם כדאי או לא כדאי. היה בחור ששאל את החזון איש, שהוא יתחיל ללמוד יותר בלילה מה שביום, והתיר לו לשבור את המסגרת. זאת אומרת, לא ששבר את המסגרת, לא שהוא היה נגד המסגרת, אמר לו, אתה יכול להיות בלי המסגרת, והמסגרת מצמצמת אותך, אז נותר לך ללמוד יותר מחוץ למסגרת. אז אתה רוצה להגיד ככה, מסגרת יש בה מעלה וחסרון. המעלה היא מחייבת, זה כופה עליי. חסרון, וגם יש עוד מעלה. מסגרת זה, יש גם סחף חברתי, כולם נמצאים בתוך המסגרת, אז אני גם חייב להיות חלק מהמסגרת. הסחף החברתי, הלחץ החברתי או הסיוע החברתי, זה חשוב מאוד במסגרת. המסגרת יש לה שני דברים, היא קופה במידת מה, וגם מעוררת, מזרזת, למה? אני לא יהיה שונה מאחרים. זה, אבל מצד שני היא גם קופה. והקופיה הזאת יש לה שני פנים. מצד אחד, אם אני שמח בה, אז זה טוב. אם אני לא שמח בה, זה לא טוב. הגמרא אומרת שקדוש ברוך הוא כפה עלינו בהר כגיגית בהר סיני. ויכול לנו לומר, יש לנו מודה רבה לא ראיתה, אנחנו לא מרוצים מזה. אני אסביר לכם גם כן, את הנושא של כפייה זה לא דבר פשוט. אדם אוהב חופש. אדם רוצה, אם מחייבים בן אדם, מה ההבדל בין עבודת פרך לבין ספורטאי, שעובד יום ולילה בשביל משקלות, כך זה עושה מרצון, זה לא מוכרח. הוא בוחר להיות ספורטאי מצטיין, אז הוא מוכן להרים משקלות יום ולילה כדי להיות מספר אחד, או לפחות להצטיין בזה. הוא בחר את העבודה הזאת, לא כפו עליו. שלמה המלך, זה רב חיים שמואלביץ לימד אותנו, שלמה המלך נצטווה על ידי אביו להוריד את שימי בן גרה ביגון שעולה. בסביבתו שעולה, כיוון שהוא, מה הוא עשה? נתן לו פקודה לא לעזוב את ירושלים. יש, אתם היום, אתם לא יודעים מה זה, בעולם המודרני, לא לנסוע, זה דבר לא נורמלי. אבל אל תשכחו שבזמנם, כשהיסוע פרה אדומה, 7 שנים הילד נולד במקום אחד, ולא יצא משם עם אמא שלו, 7 שנים. עד שהיה ראוי כבר ללכת לה ולהביא את המים מהשילוח. אני לא מוכן, אין לי שום מושג איך אפשר דבר כזה שיהיה. 7 שנים עם אמא וילד במקום אחד. בגלל אתה, היה צריך לזה לפרה אדומה. החמירו, זה חומרה, זה לא מצד עיקר, זה מצד חומרה. והיו אמאות שהסכימו. כדי שהילד תשוף אחר כך. את המים, בשביל לעזור אותה לפרה אדומה.
ולא רק זה, פעם היו הרבה יהודים, העבודה שהוא גם כן לא ישב מחוץ לירושלים, היה משתדל לא לשבת מחוץ לירושלים. גם היו כאלה שבכלל לא עזבו את ירושלים. והנה, הוא אומר לו, נותן לו פקודה, אסור לך לעזוב את ירושלים. מה פתאום שיעזוב, למה שיעזוב? אבל אנחנו רואים שהוא הרגיש לחץ ופרק את העול הזה, ולכן תפס אותו והרג אותו. איפה הוא ידע את זה? הוא ידע שהטבע של אנוש לא סובל כפייה, לא סובל מסגרת מחייבת מחנק. לא מרגיש מחנק. זהו החיסרון של מסגרת. אבל יש גם מעלה. לכן, בהתחלה, רבי יוסף אמר, אני אשמח מאוד אם אני לא מצווה ועושה, אני עושה את זה בהתנדבות. זאת אומרת, אני לא חייב, אין מה שיחייך אותי, אבל אני עושה את זה בהתנדבות, אני עושה את זה מאהבה. ואחר כך הוא הבין לו, מה שאמרו לו, גדול המצווה ועושה יותר משנה מצווה ועושה, שאדם מוכן לקבל עליו הגבלות, מסגרת מחייבת, כופה, זה לא דבר פשוט. כאשר אברהם אבינו שאל שאלה, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו את ארץ ישראל, ואברהם אבינו שואל במה ידע כי ירשנה. מה ענה לקדוש ברוך הוא? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. מינו ועבדון, זה כל העניין של יציאת מצרים, שהיינו עבדים, ולפרעה במצרים. למה? אברהם אבינו שאל שאלה, מה השאלה? במה ידע כי ירשנה. אומר המדרש, לא כי קורא תיגר, לא, אלא רוצה להבין. לא לקדוש ברוך הוא לא מספיק עבד. תן לי לך קורס 400 שנה, תהיו עבדים בפרעה, פתאום ורעמסס, כמו שחז"ל מסבירים מה זה פתאום ורעמסס. אחד אומר שהעיקר זה היה פתאום, למה? כי הראשון, ראשון ראשון בו לא. השני אומר, רעמסס זה העיקר, כי מלשון הוא מתרוסס, כל מה שהיו בונים היה נופל. לכו לפרעה, תגידו לו, אנחנו מוכנים להיות עבדים, אבל תן לו עבודה פרודקטיבית, דבר שיש לו תוצר, מה אנחנו צריכים לעבוד בחינם? לא נותנים להם זכות אפילו למחות, לשאול. עבד עושה מה שאומרים לו, זה מה שהקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו. אתה שואל במה ידע, למד אותך, תהיה עבד. המסגרת זה דבר שחשוב לשמור אותו, זה פירוש הדבר. היהודי אמר לקדוש ברוך הוא, נעשה ונשמע, אני מקבל על עצמי את עול מלכות שמיים. מה זה עול? נכון, אני מקבל ברצון, אבל עול שאי אפשר לצאת מזה. זה מסגרת שכופה עלינו. זאת אומרת, יש זמן, הזמן הוא המסגרת. במסגרת משתדלים להקפיד כמה שניתן יותר. זה סוגר אותנו. מסגרת זה בלשון סוגר. סוגר, רק כופה עלינו, מכריח אותנו. זה הגדלות של מצווה ועושה. למרות שאני מצווה, אני עושה. אני מקבל על עצמי להיות ממוסגר כמו עבד. זה מה שפרד ומה נמדה אותנו שקראנו את פרשת פרה, בשבוע שעבר קראנו את פרשת פרה, מה קראנו שם? חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, יהיה את הירה של הרי אחריה. אחר כך, בא רש"י, נותן לנו סדרה שלמה של פירושים על כל פרט ופרט של הפרה אדומה. שאלנו איך זה ייתכן. מה זה, ראש הזה, זה דבר מרכזי, כמו שכתוב, זאת חוקת התורה ולא פרה, ולא טהרה, אלא חוקת התורה. כן, זה מפתח להבין את התורה. תורה זה גם מצווה, אבל יש גם מלשון, יש שתי משמעויות למילה מצווה. מצווה זה למלא פקודה של מצווה. מצווה אומר בלטניה פירוש מעניין, פירוש חדש. מצווה מלשון צוות, חברות, חבר של הקדוש ברוך הוא, התחברות עם הקדוש ברוך הוא. יש לנו שני שמות, בן ועבד. הבן עושה את הרצון של האבא, אבל הוא גם שואל את האבא. הוא רוצה להבין למה. הבן מלשון גם להבן, הבן, תבין מה שאבא רוצה ממך. כי אז תעשה זה יותר טוב, תוסיף על זה מה שאבא לא אמר, כי אתה תבין מה הוא רוצה שתעשה, תוסיף על זה. עבד עושה בדיוק, לא מוסיף כלום משלו. אמנם זה קשה, הוא מקפיד, אבל זה יוצר גם מציאות כזאת. הוא לא עושה יותר, מסתכל על השעון, גבר את השעות שלו, והולך הביתה. מי שאוהב את הדברים, הוא נשאר אחרי השעה, הוא לומד יותר, הוא עובד יותר. כשאדם אוהב את העבודה שלו, הוא לא מסתכל על השעון שגמר את השמונה שעות שלו והולך הביתה. הוא יכול להישאר בעבודה עוד שעה, שעתיים לפעמים, לפי העניין.
רוצה שזה יצליח. זאת אומרת, אנחנו כאן, יש לנו שני זמנים בחיים. לכן ניסן, יש לו חשיבות גדולה בין הזמנים. הוא בין הזמנים, שימו לב. הוא לא זמן, הוא לא מסגרת, הוא לא כופה עלינו. זה בין הזמנים. פה אדם נשאר עם עצמו. אדם קובע לעצמו את הסדר יום שלו, אדם קובע לעצמו את המחויבויות שלו, ולכן הנושא של בין הזמנים, כנראה זה החשיבות שלו. ככה אני מנסה לתרגם לעצמי. לא למדתי את זה מרבותיי, אבל אני מנסה ללמוד את הסוגיה הזאת, כי זה הפריע לי. אם זה החודש הכי חשוב, אז למה זה בין הזמנים? הרי חודש חשוב מאוד זה אלול, ודווקא באלול אנחנו ממסגרים את עצמנו יותר ויותר, לא עושים אפילו משתדלים לא לעשות חתונות ולא ללכת. המסגור של אלול, דוגמה, הפוכה לגמרי מדוגמה של ניסן. שם אנחנו ממסגרים את עצמנו במסגרת, ופה בניסן, שזה אב, וכל היו בית חודש, דווקא זה בין הזמנים. אני חושב שהתשובה היא כמו שאמרתי. דווקא פה המבחן האמיתי של האדם. המסגרת זאת לא מבחן אמיתי של בן אדם, הוא כפוף למסגרת, הוא נסחף עם המסגרת, אבל איפה האדם נחשב כבן אדם כשהוא אין לו את המסגרת? הוא לבד יוצר לעצמו את התוכניות, את השאיפות. אני רוצה בזה לומר לכם, גם רבי גדליה, זיכרונו לברכה, משגיח של תורה, חייב אותנו גם כן. הוא חייב, אמר שזה חיובי גם לנוח, לטייל בין הזמנים. הוא אמר, זאת עברור, הפסקות מאפשרות לנו לחשוב ולהתבונן. בדרך כלל בין הזמנים, מרשו היה לומד שבין הזמנים בעיקר נועד החזרה. או להכין את החומר של הזמן הבא. או חזרה למה שלמדנו בזמן שעבר, כי חזרה זה דבר מאוד מאוד חשוב. אבל בואו אני רוצה להגיד לכם, מה זה בין הזמנים שהנכון? נכים, אמנם החזוני שהיה הגדרה קצת מוקשת משלנו, הוא אמר, בזמן לומדים 12 שעות בין הזמנים 8. הלוואי והם לומדים 8 שעות, הוא אומר, לא, בזמן, זאת אומרת. אבל אני קצת חושב משהו, קצת לרענן את העניין. בישיבה אנחנו בדרך כלל כפופים למסגרת, לומדים מה שלומדים בישיבה. אין לנו זמן להתעסק בדברים אחרים. מעט מאוד תנ"ך אנחנו לומדים, אין לנו מסגרת לתנ"ך, לא יוצא לנו. ובלי לדעת את ההיסטוריה של עם ישראל, זה חסרון עצום. מי שלא עבר את יהושע, שופטים, שמואל, מלכים, דברי הימים, עזרא, נחמיה, לדעת את ההיסטוריה לפחות. קרה כבר ששאלתי בן אדם, לא אחד ולא שתיים שטעו, שאלתי אותם מה היה קודם, פורים או חנוכה? ומה אמרנו לי חנוכה? למה? בגלל שחנוכה בשנה זה יוצא תאריך של חנוכה לפני פורים. האירועים שהיה. שאלתי אותם על האירועים. אבל באופן ספונטני, חנוכה לפני פורים. אם לא יודעים את ההיסטוריה, זה לא פלא. בין הזמנים זה הזדמנות עצומה להכיר שטחי תורה שאנחנו בזמן, בגלל המסגרת המקבילה אותנו, אנחנו לא נפגשים איתם. אחד מהם זה היסטוריה יהודית, זה מאוד חשוב. התורה, תסתכלו מה שהתורה עושה. בראשית זה כמעט, זה שלוש מצוות בסך הכל, הכל זה היסטוריה. שמות עד אלו המשפטים, עד עשרת הדיברות נגיד, הכל היסטוריה. אחרי זה סיפור על המשכן, זה גם היסטוריה. דברים, חלק גדול היסטוריה. במדבר, עוד פעם הרבה היסטוריה. תראו, התנ"ך חלק עצום של ההיסטוריה. אם זה לא חשוב, למה הקדוש ברוך הוא הכניס את זה כל כך עמוק בתורה? ממש, שטח חכם מאוד. חשוב מאוד לקרוא את ההיסטוריה וללמוד את ההיסטוריה. אבל בכל וסרמן, היה לו דעה ממש שזה דין תורה. ולכן, גם אצלו היה, חוץ למסגרת, ברוסיה של זמנו לא היה עיתון יתד, לא היה מודיע, לא מבשר, לא עיתון. הוא קנה את העיתון היומיומי, אני חושב. הוא קנה, קיבל את העיתון היומיומי. למה? הוא גרס שצריך לדעת את מה שקורה בעולם, כי הכל נעשה על פי הקדוש ברוך הוא, והוא ידע להסביר את זה לפי הקדוש ברוך הוא. הוא אמר, זה כמו הכל נעשה על פי התורה, וכמו שיש מצווה ללמוד תורה, יש לי מצווה ללמוד את החיים על פי התורה. אבל זה רק הבוחון, קיבל יותר מיוחד בישיבה לקרוא את העיתון. העמו ידע איך לקרוא את זה, מה לקרוא ומה להוציא מזה. זאת אומרת, אנחנו רואים שלפעמים, זה מה שאמרתי קודם, אישי סגולה
הם מעל המסגרת, לא ששוברים את המסגרת, אלא מעל המסגרת. זה מה שרציתי לזכור. הפושע לא רוצה את המסגרת, זה מגביל אותו, הוא רוצה חופש. אנחנו לא מחפשים חופש, אנחנו מחפשים מנוחה, להתבונן, מנוחה. אבל אחד מהדברים, השינוי הוא חשוב מאוד. אם אדם, בתור ילד, אם אתם זוכרים את זה, נסענו לקרובים, כמה זה היה מעברר אותנו. דבר שונה, עצם הדבר ש... יוצאים מהמסגרת, זה מרענן. לכן אני מציע בין הזמנים להכיר כל מיני שטחי תורה שאנחנו לא מגלים אותם במשך הזמן. בעיניי זה חשוב מאוד שנלמד את זה. ההיסטוריה, גם את התנ"ך בעצמו צריך ללמוד. חז"ל אומרים שתלמיד חכם צריך להיות בקי בכל 24 ספרי התנ"ך, כמו קלה שיש לה 24 קישוטים. אבל לפחות את החלק הזה שהרבה יותר קל לעבור על החלק ההיסטורי של עם ישראל, שנכיר את המהות של עם ישראל. או יש לנו גם דבר מאוד חשוב אחר, הקדמות של הרמב״ם, מאוד חשוב, זה יסודות השקפת עולם שלנו, וגם יש שם חלק מההיסטוריה, הקדמה שלו ליד החזקה, הקדמה שלו לזרעים, את ההקדמה שלו לזרעים גם כן מאוד חשוב. הקדמה שלו לחלק, הקדמה שלו לאבות, אם אפשר גם את האיגרת התימן, מה שהוא כתב ליהודי תימן, כששם היה עם משיחי שקר וכדומה, מה שעסק שם. איגרת השמד, איגרת התימן, כדאי את האיגרות האלה גם לקרוא. אז זו הזדמנות להכיר דברים חדשים, וכשקוראים דברים חדשים, זה יברור. לא צריך דווקא לשבת בגינה ולהפוך את הלשכב על הגב הצדה ובטן, גב בטן במיטה או זה. גם עברור של דברים חדשים ומשהו. זה מציאות שברגע שזה דבר חדש, זה נחשב חופש. הרוטינה, אכן אני יודע, מישהו אמר פעם שצריך לעשות כל דף, מסכת חדשה, ספר חדש, אז היה מעליב את כל אחד, כל דף. אבל כשאתה רואה את הדפים כרוכים ביחד, זה כבר נקרא ישר, זה בהרגשה. אם כל דף היה לו מסכת בפני עצמה, היה לך התלהבות מחודשת כל פעם. אנחנו גם בישיבות עשינו ככה, כשהגיע חורף ארוך של שנה מעוברת, אז משבת או מפורים לקחנו משהו חדש שמרענן, אם זה היה מגילה או פעם הרבה פסופים, או משהו כזה שירענן את החידוש, ואנחנו רואים שחידוש פשוט. אז כדאי מאוד, אני רוצה שנפגוש את השקפת העולם של היהדות. אנחנו לצערנו הרב לא מודים מספיק את הספרי מוסר. הספרי מוסר של פעם קצת מפריעים לנו, אנחנו לא מכירים את המנטליות שלהם, המנטליות שלהם לא בדיוק מתאימה למנטליות שלנו, אבל יש הרבה ספרים של ימינו. כדאי לקרוא את דורנו מול שאלת הנצח של דוקטור בר. איך? דורנו מול שאלת הנצח. דורנו? מול שאלת הנצח. של דוקטור בר. של מי? של דוקטור בר? כן. אהרון בר. היה הבנקאי הראשון של מדינת ישראל. הוא נכד של רב שמשון פיידיש. כתב על השאלות שמטרידות בימינו. תורינו מול שאלת הנצח. של ספרים מסוג זה, אני מציע מאוד. הספרים של אריה קפלן גם כן ספרים שיכולים לעזור לנו הרבה. איזה? יש לה הרבה, אני לא יודע... לא, איזה כדאי. אתה לא מאמיץ. אני לא יכול להאמיץ, כי אני לא מכיר את הספרים שלנו. בשבילי נברא עולם. יש לה הרבה דברים. בסיסי שלו, אני קראתי. כן. כדאי, כל מיני ספרים שהם קלים. למה הם חשובים קלים? לא בגלל שהם קלים, אלא בגלל שזה יותר קל לנו לקרוא, זה מאוורר. ספרים שבשפה שלנו הם מאוד מאוורים. ודבר שלישי, הלכות. לא, הלכות שאנחנו לומדים, את המשנה ברורה זה כבד. בין הזמן, אם זה מצוין לקרוא את האיגרות מוישה, שאלות אקטואליות חדשות, או ציץ אליעזר, דברים של ימינו, ששאלות מעניינות, זה כדאי, שלושת המישורים האלה יכולים הרבה לרענן אותנו. זאת אומרת, בין הזמן, אם זה יכול להיות אב בכל החודשים. אם נדע לנצל את זה נכון, אז עד עוד בעד. הזמן זה העבד, ובין הזמן אם זה הבן, אז ממילא זה לא פלא שאנחנו אומרים שיכול להיות שזה עוד במפתח של הכל.